אז ברוכים הבאים לכל מי שמצטרף אלינו. אז היום, כמו שאמרתי, אנחנו ננסה להתחיל שוב לקרוא את הבאגבד גיטה, שזה אירוע מאוד משמח. דרך אגב, היום, השבוע, היה היום, לפי המסורת של היוגה, שלפני 5,000 ומשהו, אולי 5,300 שנה, הבאגבד גיטה דוברה. והשיחה הזאת דוברה לפני 5,000 ומשהו שנה, ואומרים שזה היה היום, השבוע זה היה היום הזה שאומרים שזה דובר לפני כך וכך שנים. אז זמן טוב להתחיל לקרוא את הבאגבד גיטה. אולי אני אתחיל, אני טועה באיזה פרק אנחנו נתחיל, אבל אולי נשב על זה טוב. אנחנו נתחיל בפרק 2, פסוק 7, אם מישהו רוצה להסתכל על הפסוקים ביחד איתי. אייל, ברוכה השבה. ואני רק אתן רקע קטן. האמת היא שכל אחד מכם, כל מי שאני רואה היום בשיעור, כל אחד מכם הגיע בשלב שונה, אה, וכבר היינו בשלבים שונים של הבאגבד גיטה, אז אני לא יודע כל אחד מה הוא יודע בדיוק, אז אני ממש אשמח אם תשאלו שאלות, אם תגידו לי מה אתם מבינים, מה אתם לא מבינים, איך, כאילו, אם הדברים שאני מדבר הם מובנים, אם חסר איזשהו מידע, כי אני לא יודע מאיפה כל אחד מתחיל. אז אני אנסה לעשות את זה כמה שיותר ברור, וכל שאלה שיש לכם, או תוספת או הבהרה, אז אתם מאוד מוזמנים. זה לא קוטע, זה מוסיף. אוקיי. אז בגדול, הבאגבד גיטה היא טקסט שהוא יושב בתוך טקסט גדול יותר. למעשה, הבאגבד גיטה היא כמו פרק בתוך הספר הגדול, שנקרא מהה-בהרתה. מהה זה גדול, ובהרתה זה השם הקדום שעכשיו הודו רוצה להחזיר אותו, השם הקדום של הודו. אז מהה-בהרתה זה ההיסטוריה הגדולה של בהרתה ושל הודו הקדומה. ובתוך הספר הענק הזה שהוא נחשב מבחינת טקסט, כמות מילים, זה הטקסט הארוך ביותר בעולם. והמהבהרתה בתוכה יש פרק אחד שזה הבאגבד גיטה, השיחה הזאת שאנחנו הולכים לקרוא, שלמעשה כל הספר הזה, המהבהרתה, הוא נועד כדי להביא אותנו להיות מאוד מאוד קשובים לבאגבד גיטה, לשיחה המאוד חשובה בין המורה לתלמיד שמסביר, שבה מוסברת האמת המוחלטת, הטבע האמיתי של הנשמה, העושר העליון, התסכול הגדול שלנו בחיים האלה, וכל הדברים האלה שהבאגבד גיטה מסבירה, איך לחיות מתוך יוגה, חיבור פנימי עמוק. אז כל השיחה המאוד מאוד קצרה הזאת, יחסית לכל המעברת, שהיא רק 700 פסוקים, אז כל המעברת נועדה כדי להביא אותנו להיות קשובים ל-700 פסוקים האלה, שנותנים מאוד מאוד בקצרה, מאוד בתמציתיות, את את הדרך לחזור לטבע שלנו, לחיות ביוגה. אז אז אני אגיד כמה פרטים מתוך המעברת כדי שנבין לאיפה אנחנו נכנסים, על איזה רקע יושבת השיחה הזאת. השיחה הזאת היא יושבת בתוך קונטקסט מסוים, בתוך איזשהו הקשר מסוים, ולהבין אותו, זה עוזר להבין איך זה הופך להיות פרקטי גם לחיים שלנו. ואני עוד מעט אדגים ואסביר את זה. אז הבאגבד גיטה היא מדוברת על רקע של קרב מאוד גדול, ובמי היה הקרב ולמה היה הקרב. אז הבאגבד גיטה היא בין קרישנה לארג'ונה. ארג'ונה הוא הבן של המלך פנדו. אם אתם לא זוכרים את השמות, לא קרה כלום. אל תתרכזו בזה ואל תיפלו מזה מהכיסא. זה בסך הכל איזשהו רקע קטן. אז ארג'ונה הוא הבן של פנדו. פנדו באותו זמן היה המלך של בהרתה, של הודו הקדומה. הוא היה המלך של בהרתה, ובאותו עת בהרתה הייתה כמו אמריקה של היום. זאת אומרת שמי ששלט בהודו, מי שהיה המלך של הודו, הוא כמו היה השליט של כל העולם, הוא היה האימפריה החזקה ביותר, שבמובן החיובי, לא במובן השלילי, הייתה לה כמו קולוניות בכל העולם.
כאילו כל העולם פחות או יותר היה נתון לשליטה של הודו באותו זמן, בדרך כזאת או אחרת, אבל בגלל שהם היו אמ, בתרבות רוחנית מאוד עמוקה, זה לא היה שלטון רודני או איזשהו דיכוי, אלא זה היה שלטון של בדיוק הפוך, עשה את מה שהוא צריך, הוא נתן הגנה לכל האזרחים. ואיפה שזה לא היה, אפילו אם זה היה במדינה מאוד רחוקה מהודו, אם היה איזשהו אה, כפייה או דיקטטורה או פשע או משהו במדינה אחרת והמלך שם לא היה יכול לסדר את זה, או הוא בעצמו היה מושחת, אז המלכים שהיו בהודו, הם הרגישו את האחריות של לעשות את הסדר שם. אז, אז זה היה מלוכה שדאגה לביטחון ולהגנת האזרחים, ולכן היא התפרסה על כמעט כל העולם, כי היא רצתה לתת הגנה באמת עמוקה לכולם, ושלא יהיה שום מקום שיהיה בו פשע. אז על הרקע הזה, פנדו היה המלך, אבל פנדו היה המלך בתקופה, הוא היה, לא בתקופה, הוא היה מלך כל כך טוב, כל כך עוצמתי, כל כך כריזמטי, כל כך אהוב, כל כך אה, אה, ישר, והוא התנהג כמו אבא לנתינים שלו, לאנשים, לאזרחים, שהוא אה, שהגיע למצב אחרי כמה זמן שהוא הראה את הכוח שלו, אחרי כמה זמן לא היה מול מי להראות את הכוח. כולם הבינו שלא רק שהוא הכי חזק ואין טעם להילחם בו, גם זה לטובתם אם הוא ישלוט כי הוא רק עושה טוב ומסדר את הכל. אז באיזשהו שלב לא היו לו שום יריבים ולא היה שום בעיה. והוא כל כך היה שקט בממלכה ומסביב, שהוא החליט שהוא פורש ליער. הוא, הילדים ואשתו, הוא החליט שהם הולכים ליער, ופשוט, האמת היא שאז זה לא היה ילדים, היה רק הוא ואשתו, ואז היו ילדים, אז הוא החליט שהם, פשוט, לא זוכר, לא משנה. ואז אז הוא החליט שהוא הולך ליער, כי הוא רצה לשמוע שיחות של הקדושים. הוא רצה לחיות ביער עם הקדושים ולשמוע שיחות שלהם מהבוקר עד הערב ולחיות חיים פשוטים. הוא היה בן אדם מאוד פשוט, מאוד, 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 גם, הוא כמובן היה אישיות מאוד מאוד רוחנית, מאוד עמוקה. הוא היה גם אדם מאוד פשוט, והוא לא חיפש שום דבר, שום אושר וניצחון, הוא פשוט עשה את התפקיד שלו, וכשהוא ראה שאין יותר מה לעשות, אז הוא הלך ליער, וזה החלק החשוב, מה הוא עשה כשהוא הלך ליער? הוא נתן את השלטון לאחיו, שקראו לו דריטרשטרה. העניין הוא שדריטרשטרה היה הבכור, ולמעשה הוא זה שמלכתחילה היה אמור להיות המלך, אבל הוא נולד עיוור. ובתרבות ההיא מלך לא יכול היה להיות עיוור בשום אופן, כי הוא היה בחזית הקרב. הוא לא היה מתכנן מאחור ושולח חיילים, אלא הוא היה בחזית הקרב. אז, אז הוא לא היה יכול להיות עיוור, הוא היה צריך להילחם. אז בגלל שדריטרשטרה נולד עיוור, למרות שהוא נולד הבכור, הוא לא קיבל את כס המלוכה, ופנדו קיבל את כס המלוכה במקומו. ולמרות שפנדו היה אח מאוד אוהב ודריטרשטרה גם מאוד אהב אותו, היה ביניהם אהבת אחים אמיתית, למרות כל זאת עדיין נשאר לו איזושהי צרימה בלב, כי היה לו עדיין איזושהי תודעה חומרית, הוא עדיין קינה ועדיין רצה להיות המלך. הוא עדיין נשאר עם שאיפות חומריות ועם רצון לתהילה ולכבוד ולכוח ולשלטון, ולמרות שאח שלו כל כך אהב אותו וכל דבר כמעט שהוא השיג הוא נתן לו כאילו הוא המלך, הוא ממש היה, הוא כיבד אותו בכל דרך, ודרשת נשאר עם לב סגור באיזשהו מובן. וזה התגלה כשפנדו הלך ליער ואמר לדריטרשטה, תנהל את העניינים, אתה יכול לנהל אותם בסדר גמור, אין אף אויבים, הכל יהיה בסדר. ואז מה שקרה זה שדריטרשטה יותר ויותר התחיל לקחת לעצמו את השלטון ולהפוך אותו לאיך שהוא רצה להיות, שזה היה קצת יותר בקטע שלטוני ולא לטובת האנשים. וכשהבנים של פנדו עם הזמן מת,
וכשהבנים של פנדו חזרו לממלכה מהיער ורצו לקבל את כס המלכות כפי שהיה מגיע להם מאבא שלהם, דרשת לא רק שהוא לא נתן להם, אלא הוא גם ב- בעידוד הבנים שלו ניסה להרוג אותם ולחסל אותם ולגרש אותם ואין ספור. האמת היא שהוא היה די פסיבי כי הם היו הבנים של האח האהוב שלו, אז הוא לא ממש עשה משהו, אלא הבנים שלו כמו ירשו ממנו את הקנאה ואת המרירות, מרירות מאוד מאוד עזה של לתפוס את השלטון, ובהם זה התפתח במלוא המובן, כי לא היה להם את האהבה הטבעית הזאת, כמו שלדריטרשטה היה לפנדו, ועם המרירות המאוד מאוד גדולה הזאת, על זה והרצון הזה לשלטון ולהיות במרכז, הם ניסו, הם רצו להיות היורשי עצר, אבל, אה, אבל היה את הבנים של פנדו. ולכן הם ניסו להרוג אותם, אבל כמובן כל זה היה יכול לקרות רק באישור של דריטרשטה, אבא שלהם. אז הוא לא ממש היה פעיל, אולי בניסיון לגרש אותם ולהרוג אותם, אבל הוא אישר את זה, במובן הזה הוא היה שותף מלא. ואז, אחרי הרבה, אני לא אכנס לסיפורים כי זה כל המעברתא, אבל אחרי כל הניסיונות האלה להרוג אותם ולגרש אותם ולסלק אותם ולהעלים אותם ולתת להם חלק של הממלכה שהוא לא ראוי ל- לחקלאות ולעבודה ולמחיה, אחרי שהם ניסו כל דרך אפשרית לא לתת להם את מה שמגיע להם, הבינו שחייבת להיות מלחמה. אבל למה הייתה חייבת להיות מלחמה? לא כל כך כי הבנים של פנדו רצו להיות המלכים, כמו כל האזרחים רצו שהם יהיו המלכים, ואנשים, אני לא אגיד בדיוק סבלו בשלב הזה, כי הם עדיין ניסו לשחק אותה טובים, הבנים של דריטרשטה, אבל הם, הם לא שמחו מזה שהוא לקח את השלטון, והם לא רצו, והמניעים שלו היו חומריים, ולכן מתישהו זה היה מידרדר לחשוב על טובתי, כבר הוא חשב על טובתו, והוא לא חשב על טובת האנשים. ולכן הדבר הנכון הוא שהבנים של פנדו, שרצו את השלטון רק כדי לעשות את החובה שלהם, הם יהיו המלכים, משמע לטובת הכלל. אז הבינו בשלב מסוים שחייבת להיות מלחמה. חייבים להילחם ולהכריע מי יהיה המלך. אז כל אחד מהבנים של דריטרשטרה והבנים של פנדו הלכו ברחבי העולם ואספו תומכים ואנשים שרוצים להילחם איתם, באדם, ובסוף וזה עכשיו אנחנו ממש מגיעים אה, לרקע או לתחילה של הבאגבד גיתא, ששני הצבאות עומדים אחד מול השני, מוכנים להילחם, כולם כבר חמושים, תקעו בקונכיות שלהם להכריז על תחילת הקרב, ואז, לפני שאני מתחיל, מישהו רוצה, אני השמטתי הרבה פרטים כי חשבתי שאולי הם לא חשובים, אבל אולי מישהו רוצה לשאול, להבהיר, להרחיב על איזשהו נושא שהוא לא הבין, כי אני הולך עכשיו להיכנס לקטע אחר, מרק הרקע להתחיל להיכנס באמת לגיטה. אז מישהו רוצה לשאול משהו? זה הזמן. אוקיי. אז אמ, בוא נראה. אז מה שקורה אז זה שארג'ונה, שהוא כמו הרמטכ"ל של הצבא שלו, במונחים של היום, הוא אומר לרכב מרכבה שלו, לנהג מרכבה שלו, שקוראים לו קרישנה, הוא אמר לו, אני מבקש שתסיע את המרכבה שלי לבין שתי הצבאות, כדי שאוכל לראות מול מי, מול מי אני עומד להילחם, במי אני עומד להילחם. ובאמת מה שהוא אמר זה, הוא רצה לראות אם הם באמת נחושים במלחמה, והוא רצה להבין את פשר הדברים, אם באמת הולכת להיות מלחמה. למרות שזה כבר היה מאוד ברור, צבאות נאספו מכל העולם, אבל זה היה לו קשה. ואז הוא מתחיל לקבל ספקות, מתחילים להתעורר בו ספקות, שהוא אומר, אבל אני,
לא מבין למה אני צריך להילחם בבני המשפחה שלי, בבני הדודים שלי. אולי עדיף שפשוט נוותר וניתן להם את הממלכה. וגם מה הטעם? רק כדי שאני אהיה מלך? פתאום התחילו לעלות לו ספקות והוא שכח כבר מה המציאות, מה באמת קורה פה. שיש פה, למרות שהם משפחה, הם אנשים שרוצים לקחת את כס המלוכה ואת כל הכוח האדיר הזה שנמצא בממלכת הודו, רק לטובתם. הם לא ראו את טובת האנשים, והוא לא הבין שהחובה שלו זה, ב- ב- בגלל שהוא היה לו את הכוח ואת העוצמה ואת ההשפעה, היה לו את האפשרות לתקן את המצב, זה היה החובה שלו לתקן את המצב ולהתחיל בפוליסת פציפיזם, זה לא היה הזמן, אבל בכל זאת הוא החליט פתאום להיות בענייני שלום, הוא אמר, אני מעדיף לא להילחם, האמת היא שאני מעדיף, אולי יהיה יותר טוב שאני אלך ליער, אני אעשה מדיטציה, אני אתרגל יוגה, ואני אגיע לשלמות ואני אתפלל לשלום העולם, וככה אני אטיב עם העולם. בשביל מה צריך את כל ההרג הזה, כל כך הרבה, מתחילת כל מיני טיעונים, כל כך הרבה גברים הולכים להיהרג במלחמה הזאת, כל כך הרבה נשים הולכות להישאר אלמנות, כל כך הרבה ילדים הולכים להישאר יתומים מאבא, וייווצר כאוס בחברה, וזה הולך להיות משהו נוראי, כי באמת, באמת, באמת זה היה כמו אפילו יותר גדול ממה שאנחנו קוראים לו היום בהיסטוריה המערבית מלחמת עולם. זה היה ממש מלחמה ענקית שהגיעו אנשים מכל קצוות העולם להילחם בשביל זה. אה, וארג'ונה אמר, בוא נחסוך את זה מהעולם. ובאמת גם רואים שמסתכלים מבחינה היסטורית, שאחרי המלחמה היה המון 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 שינויים פוליטיים, כי הרבה מהמלכים מתו, והרבה היו מהפכות פוליטיות בכל מיני מדינות, בגלל שהרבה מהאנשים אולי מתו. רואים על המפה ממש את כל השינויים הפוליטיים וגיאוגרפיים מבחינת גבולות וכל מיני דברים כאלה, שקרו אחרי המלחמה בקורוקשטא לפני 5,000 ומשהו שנה. אז זה עוד איזושהי עדות לזה שזה קרה קודם. למה אנשים באו להילחם בשביל הרעים? כי יש אנשים רעים בעולם, לא? כל אחד חושב שהוא בצד של הטובים, לא? כאילו היום הוא... זאת אומרת, בוא ננסה לדמות את זה לדיון עכשווי. מה יותר חשוב, כלכלה או ביטחון? מה יותר חשוב, דת או, או, או דמוקרטיה? יש פה טוב ויש פה רע? לא בטוח. אבל כל אחד שאמרתי את הדברים האלה בטח הייתה לו דעה מאוד נחרצת, נכון? מיד הייתה לו תשובה מה עדיף. אז כל אחד חושב שהוא בצד הטוב, שהוא רוצה טוב, אבל אם אנחנו לא עושים עבודה רוחנית, עבודה פנימית, אם אנחנו לא מתבוננים, אם אנחנו לא באמת שואפים לטובת האנשים, אז אפשר להגיד בצורה אובייקטיבית שאנחנו לא רוצים את הדבר הנכון לטובת כולם. רגע, זה היה משפט שהוא היה מעגלי, אני מנסה להגיד את זה בצורה אחרת. אם אנחנו, איך אני אגיד את זה, למה אנשים הלכו עם הרעים? יש הרבה אנשים שחושבים שלמשל, אם אתה תדאג לכלכלה בכל מחיר, זה מה שהכי טוב לאנשים. אבל מה זה בכל מחיר? האם בכל מחיר בא על חשבון, ה- אמ, למשל, מוות של הרבה אנשים שאין להם עבודה, כי הפקרת אותם בתוך החישובים הכלכליים שלך? זאת אומרת, יכול להיות פה הרבה שיקולים שאם מסתכלים מבחינה אובייקטיבית על טובת הכלל, ברור שהם לא נכונים. ויותר מזה, כשאנחנו מדברים פה על טובים והרעים, יהיה יותר נכון לדבר במונחים של אנשים שמונעים מתשוקות חומריות, לעומת אנשים שמונעים מתשוקות רוחניות. מישהו רוצ... מי... איך אתם שומעים את המשפט הזה? אולי תגידו לי, כל אחד בטח שומע אותו בצורה. אז אולי מישהו יכול להגיד לי איך הוא שומע את המשפט הזה, מה זה אומר? מה זה אומר שיש אנשים שמונעים מתשוקות חומריות ויש אנשים מתשוקות רוחניות? איך זה בא לידי ביטוי? איך זה, מישהו רוצה...
לנסות את מזלו. יש מי שרוצה שוקולד, ויש מי שרוצה את אלוהים. צריך לרשום את זה במילון, את ההגדרה הזאת. מי שרוצה שוקולד, מי שרוצה את אלוהים. אוקיי, עוד מישהו? עוד מישהו? ליזה, יש לך איזשהו... איך את שומעת את זה? איך זה... מה זה אומר, איך את מפרשת את זה? מה זה אומר אצלך? אולי ברקת, יכולה להגיד משהו? אוקיי. אז אמ, מה זה אומר? זה אומר שיש אנשים, מדובר על תפיסות תודעתיות, עולם החומר והרוח הם אחד, אבל הספקטרומים שונים. אוקיי, נחמד. אז כשאנחנו מדברים על תשוקות חומריות ותשוקות רוחניות, זה אומר, אמ, הבאגבד גיתא בדיוק מתחילה בנקודה הזאת. מה זה חומר ומה זה רוח? כי ארג'ונה חושב שתשוקה רוחנית זה לא להילחם ולא לפגוע באף אחד וללכת ליער ולעשות מדיטציה. אתם מסכימים איתו? זה רוחני. והוא חשב שחומרי זה חלקי. לעסוק במלחמה. זאת אומרת ברגע? זה חלקי רוחני. אני לא שמעתי, סליחה. אני אומרת שחלקית זה כן רוחני. ש... אוקיי, חלקית זה כן רוחני, לא הוא לפגוע לא באף רוצה אחד. אלימות. כן. אוקיי, וליזה פה דייקה מה החלק הלא רוחני בזה. החלק הלא רוחני בזה זה שיש לו חובות לפני שהוא עוזב ליער, שזה כאילו נחמד לפרוש ליער ולהתקדש אולי לעבודה פנימית, אבל היו לו חובות שהם היו, מה הם היו? למה חשוב לעשות את החובות? אם הוא לא היה עושה את החובות, מה לא רוחני בזה? מה אתם אומרים? מה, מה הבעיה בזה בלא לעשות את החובות? סלפי. תדברי בבקשה קצת יותר חזק, יותר ברור. לא יודעת, אולי זה בגלל שאני באוטו. אני אומרת זה סלפי, זה אגואיסטי, זה גם הכי למה? קל. זה גם הכי קל. כי החוכמה היא בסוף ליישם את זה, לעבוד נגד הטבע שלנו. לא בתיאוריה רק. אוקיי. אני אשתמש במונחים אחרים אולי לא נגד הטבע, אבל עוד שנייה להביא את זה. אז ליזה כתבה פה התנערות מאחריות. הוא הגיע מתרבות שבה היה ברור לו, רק שנשים את הדברים בהקשר, כן? לא, אני לא מצדיק או לא מצדיק, אני רגע רק רוצה לשים את זה באיזשהו הקשר מסוים. הוא הגיע מתרבות שבה מדיטציה, היה להם גם כוחות מיסטיים שהם השיגו ממדיטציה, זאת אומרת, זה לא כמו היום שאנשים עושים איזושהי מדיטציה שהיא מאוד כזאת, לעומת מה שבאמת היא אמורה להביא, אז יש לה תוצאות מאוד קטנות. הם, הם נלחמים בתקופה שהמדיטציה הייתה השפעה, הם ראו השפעה אמיתית על העולם. אז מבחינתו כשהוא אמר את זה, הוא אמר בעצם הוא, הוא רוצה לדאוג לטוב האמיתי. ועכשיו זאת הנקודה שאני מנסה להגיע אליה אולי. למה זה, זאת אומרת, למה זה נחשב רוחני או לא רוחני? לבאגבד גיתא יש הגדרה קצת שונה. אולי נתחיל לדבר עליה. אז קודם כל הרעיון הראשון הוא שמי אני? אם אני הגוף הזה, אם זה מי שאני, והמטרה, בסופו של דבר העושר העליון של הגוף הזה זה לענג את החושים, נכון? כאילו קודם אנחנו חושבים שאנחנו הגוף, מה זה עושר? לשתות, לאכול, זאת אומרת, ה- לדאוג לחיים טובים, נעימים, שופעים, עשירים, נכון? זה בסופו של דבר אושר. למצוא בן, בת זוג או חברה טובה שאתה יכול לחיות בה, אנשים שאוהבים אותך ואתה אוהב אותם. אבל העניין הוא שכל זה הוא עדיין יחסי. כי אם אנחנו, מישהו, למשל, לי זה כתבה התנערות מאחריות. מישהו יכול להגיד,
שהוא דואג למשפחה שלו. כל עוד אנחנו שמים את עצמנו בתפיסות גופניות, שאנחנו עוד לא יודעים את הזהות האמיתית שלנו, אז אנחנו תמיד נהיה נתונים לאיזושהי מידה של מרוכזות עצמית, כי בסופו של דבר, לא משנה איך נסתכל על זה, אה, כל עוד אני חושב שאני הגוף הזה, אז אושר מגיע מזה בוא נגיד את זה בצורה כללית, אוהבים אותי, ויש לי את כל האוכל ומים שאני צריך. יש לי את כל התנאים החומריים והנפשיים שאני צריך. ואם מישהו מאיים על זה, אז הוא הופך להיות אויב שלי. ואנחנו יכולים להגיד, הדבר הנכון זה תמיד להיות סבלני, תמיד לעשות את האחריות שלך, אבל מי מאיתנו יכול לעשות את זה? כאילו אנחנו יכולים להיות עם האידיאלים האלה ולדבר עליהם ולהקדיש את החיים שלנו אליהם, אבל ברגע שמישהו יבוא וינסה לקחת לנו את פרוסת הלחם האחרונה שלנו, אנחנו ניתן לו? אנחנו נהיה נדיבים וסלחנים אם מישהו ירצה לקחת את המדינה, אנחנו ניתן לו? עדיין אנחנו נחשוב שצריך לסלוח ולאהוב את כולם? אני חושב שהבאגבד גיתא היא לא מדברת על ערכים חומריים, אלא היא מתחילה בהגדרה מאוד מאוד עמוקה למה זה רוחני, או מי אני. היא מתעסקת בשאלה הרוחנית דרך השאלה של מי אני בעצם. והבאגבד גיתא מתחילה בצורה מאוד חותכת ומאוד ברורה, עם אני לא הגוף הזה. אז בואו ננסה לקרוא את הפסוק הראשון לפחות, כמה פסוקים. אני אקרא פה כמה פסוקים מתוך ההתחלה מתוך ההקדמה לשיחה הפילוסופית. אז פרק 2, פסוק 7. ארג'ונה מדבר לקרישנה. אתה, איני יודע עוד את חובתי ושלוותי אבדה בגלל חולשת ליבי. אני פונה אליך ומבקש שתבהיר לי מה נכון עבורי. אתה הנני תלמידך ונשמה מסורה לך, אנא הורני. אז ארג'ונה מבולבל לגמרי, הוא לא יודע מה לעשות, הוא לא יודע מה רוחני, הוא לא יודע מה חומרי, הוא לא יודע מה החובה שלו, מה לא החובה שלו, אם לדאוג למשפחה, אם לדאוג לעם, הוא לא יודע. אז הוא אומר, קרישנה, אני מקבל אותך כמורה, אני נשמה מסורה לך, בבקשה תעזור לי להבין מה קורה פה, אני לגמרי מבולבל. אמ, או נצר בהרתה, פסוק 10, או אז, בעומדו בין שני הצבאות, חייך קרישנה והחל לדבר לארג'ונה מוכה הצער. אז כאן אנחנו ממש מגיעים ל, למשפטים האחרונים שדיברתי. אז פסוק 11, האל אמר, בעודך מדבר מילות מלומדים, אתה מקונן על שאינו ראוי לצער. החכם אינו מקונן על החי, גם לא על המת. אני אקרא את הפסוק הבא כי הוא הולך ביחד איתו. מעולם לא היה זמן שבו אני לא הייתי, גם לא אתה וכל המלכים הללו. גם בעתיד לא יחדל איש מאיתנו להיות. וכאן מתחיל מיד, בצורה מאוד חותכת, קרישנה לא מבזבז אפילו שנייה אחת, והוא מיד עונה לארג'ונה הוא מיד נותן לו את האמת המוחלטת, הוא מיד חותך את כל התפיסות שלו למהי אחריות, מהי לא אחריות, מהי חובה, מהי לא חובה. הוא אומר לו, אתה מדבר מילות מלומדים, זה נשמע כאילו אתה רוצה בשלום העולם ובטובה, ואתה רוצה רק שלום, ואתה לא רוצה לעשות רע, אבל הוא לא אומר לו, אבל אתה, נגיד אמר פה, מתנער מאחריות, או זה קל לעזוב את החובה שלך ברקת אמרה, כל זה. הוא אמר לו, אתה בכלל לא רואה את המציאות. אומר לו, אתה מדבר מילות מלומדים, בעודך מדבר מילות מלומדים, אתה מקונן על שאינו ראוי לצער. כי ארג'ונה באמת ובתמים, הוא לא התנער מאחריות, אלא הוא לא היה יכול לראות את כל ההרג הזה. זאת אומרת, הוא לא רצה להרוג כל כך הרבה אנשים. זה לא הייתה בעיה בשבילו לעשות את החובה שלו, לעמוד בחובות שלו, הוא היה אדם אדיר, אבל הוא פשוט, אה, הוא כל כך, בגלל שהוא היה כל כך רגיש ועמוק ואמיתי,
זה היה נראה בלתי נסבל בשבילו פשוט להרוג כל כך הרבה אנשים ולעשות הרס חברתי כל כך גדול ולהרוג את בני המשפחה שלו, שזה מאוד לא פשוט להרוג את בני המשפחה. אבל מה קרישנה אומר לו? בעודך מדבר מילות מלומדים, אתה מקונן על שאינו ראוי לצער. החכם אינו מקונן על החי, גם לא על המת. מה אתם מבינים מזה? מה זה אומר? למה אדם חכם לא מקונן, לא מצטער על... הוא לא רואה הבדל בין חיים ומוות. איך זה יכול להיות? מישהו רוצה להגיד? אני רוצה להגיד, אמ, לא בהקשר הזה של חיים ומוות, זה כבר גדול עליי, אז יותר בהקשר שלא בוכים על חלב שנשפך, כאילו לא לקונן על מה שהיה ועל מה שקרה, זה פשוט אני מקשרת את זה ליום שלי, ליום שהיה לי. יש פה נקודה מאוד מאוד ספציפית, מאוד חותכת. החכם לא מצטער על חי ולא על מת. למה? מישהו עוד רוצה להגיד? לא שליטה על זה. Mhm. לא שמעתי, לא משנה. כן, אורי? אמ, על החי אין מה להסתער כי הוא חי, ועל המת אין מה להסתער כי הוא מת. עניין כזה, הוא כבר מת, אז זה לא חשוב. ואם הוא חי, אז הוא חי. לא, כשהוא אומר אין מה לקונן על החי, הוא אומר אין מה לקונן על זה שהוא ימות. אה, אמ, אני מניח שאם הנקודה פה היא שאנחנו לא החומר, אז יש משהו מעבר לחומר שהוא אנחנו, ואז הוא לא באמת מת. כן, זאת הנקודה. אבל עכשיו שאני שומע את הקול שלך, אני מבין שזה אורי אחר, אני לא חשבתי על אורי אחר. אז אנחנו מכירים? היית כבר בשיעורים? אה, נראה לי שלפני כמה חודשים הייתי באולי אחד או שניים. אוקיי, אז ברוכה השבה. נחמד, אני חשבתי שזה אורי אחר, אז תודה שדיברת. אוקיי, ליזה. כי הם שני צדדים של אותו מטבע, חיים ומוות הם אחד, חומר הוא זמני, והרוח היא נצחית, ושניהם הם אחד. אמ, אבל אגב, גיטה, לא יודע איך אני אענה על זה. הם שני צדדים של אותו מטבע, הם שני דברים שונים, במובן אחד. במובן אחר הם אחד, כי אפשר להגיד שהכל מגיע מאותו מקור, ולכן הכל אחד. כן? יש ילדים שונים לאבא ואימא, אבל הם כולם משפחה אחת. אז הכל מגיע מאותו מקור אחד, האמת המוחלטת, ולכן חומר ורוח הם אחד במובן הזה. אבל הם שני דברים שונים לחלוטין, לכן עושים את ההפרדה הזאת, בדיוק כמו שאח אחד שונה מאח אחר. אז יש ביניהם מאפיינים דומים בין האחים, אבל יש גם אה, אה, שונות משמעותית ומהותית ביניהם, שאתה אף פעם לא תחשוב שהם אותו דבר, ואתה יותר תתרכז, אני לא אכנס לכל הפרטים האלה, אבל יש בהם שונות מהותית, והשונות המהותית בין הזמני לרוחני, כמו שאורי אמר, זה וגם עליזה כותבת פה שהוא זמני. החומר, קודם כל, מה שקרישנה אומר לו בפסוק הבא, פסוק 12, מעולם לא היה זמן שבו אני לא הייתי, גם לא אתה וגם כל המלכים הללו. גם בעתיד לא יחדל איש מאיתנו להיות. בעצם מה הוא אומר? אני ואתה וכולם נצחיים. כל אחד בפני עצמו, לא כולנו כמשהו אחד, אלא כל אחד בפני עצמו הוא נצחי, הוא נשמה נצחית, שזה כבר משתמע מזה, אי אפשר לא לשמוע את זה, שאני לא הגוף הזה. כי אם אני הייתי הגוף הזה והגוף הזה מת, ברור שלא הייתי נצחי. אי אפשר לחשוב שאני הגוף הזה ושאני נצחי בו זמנית. זה... שאלה. כן. אמ, הוא אומר, בעצם ארג'ונה
הוא בעצם מלמד את ארג'ונה איזושהי הנחת יסוד, שארג'ונה לא היה אמור לדעת את זה לפני זה. הוא אומר לו, לא, הוא ידע אותה, זה המצב, אחרת אולי היה אומר לו את זה. מה זאת אומרת ידע? מה פירוש הוא לא ידע? יודע. אם הוא היה יודע, אז הוא לא היה אומר לו, למה אני צריך להילחם? למה אני צריך לעשות משהו... אוקיי, זו נקודה מעניינת שלא נגעתי בה. הנקודה הזאת היא שלמעשה ארג'ונה הוא נשמה רוחנית מאוד מאוד מתקדמת, מאוד מאוד מתקדמת, אבל אומרים שההבנה היא שהוא נפל לבלבול הזה כדי שיהיה אפשר לדבר את הידע הזה, ושהוא יהיה בסדר. לשירותנו, לא יודע, אלפי אלפי אוקיי, אלפי שנים. עזוב רגע את ארג'ונה. אנחנו, בני אדם הרגילים. פשוטים. אנחנו, אין שום דבר במציאות ש... שמלמד על מה שקרישנה אמר, על האמת הזאת. האמת הזאת האמת היא שהכל מלמד. היא הנחת האמת היא יסוד שהכל מלמד. פילוסופית. אם תסתכל טוב, הכל מלמד. אם תסתכל נכון, אתה תראה שזה בכל מקום, אתה תראה את זה. והוא נותן את זאת הדוגמה, אומרת, עכשיו, בוא, זה תקשיב. הנחה אמפירית, אתה אומר, זה לא הנחה, זה הנחה אמפירית, כאילו, זה לא הנחה מטאפיזית, זה מה שאתה אומר. זה נובע אין לך מטאפיזית, אבל היא מאוד אמפירית במובן שאתה יכול לבחון אותה. אני עוד שניה, הוא בדיוק הפסוק הבא, הוא נותן את ההוכחה כאילו אמפירית, או המטאפיזית לזה, אבל בעצם מה שאני אומר זה שאנחנו גדלנו בתרבות שהיא, איך אומרים את זה בעברית? bias, שהיא מכורה. זה לא בדיוק התרגום, אבל אנחנו מבינים את המילה. אנחנו נמצאים בחברה שהיא מראש מוטה לצד מסוים של חומרנות, של להאמין שהאושר יהיה בחומר, כי אני חומר. וכשאנחנו גדלים בחברה כזאת ומקבלים חינוך כזה מהיום הראשון שאנחנו, מהנשימה הראשונה שלנו בעולם, אז אנחנו גדלים עם התפיסות האלה, ואז אנחנו שומעים ידע כזה ואנחנו אומרים, אבל מאיפה הוא מביא את זה? הוא מדבר פילוסופיה, אבל אני לא חושב, אבל זה בגלל שאנחנו חיים בחברה שהיא מאוד מאוד חומרנית היום. אבל הוא נותן פה דוגמה בפסוק הבא שבדיוק עונה מה שדיברת עליו, פסוק 13, כשם שהנשמה שבגוף, תקשיבו, זה דוגמה מאוד יפה, כשם שהנשמה שבגוף ממשיכה ועוברת בגוף זה מילדות לבחרות ולזקנה, כך היא עוברת לגוף אחר עם המוות. החכם אינו מתבלבל משינוי שכזה. אז הוא בעצם נתן פה דוגמה שכל אחד מאיתנו יכול, אם הוא יתבונן על עצמו בצורה הכי פשוטה, הכי ברורה, שאני עברתי כבר ילדות, בחרות, זקנה, מי כן מי לא. אני זה אני עברתי, אבל הגוף השתנה. כי גוף של תינוק וגוף של אדם זקן זה לא אותו גוף, כל התאים השתנו. כל 7 שנים כל התאים משתנים. אבל בטח שבין תינוק לזקן, אי אפשר להגיד שזה אותו גוף, למרות שהוא נראה דומה. האמת היא שהוא גם לא בטוח שהוא נראה כל כך דומה כבר בעולם. אז בין תינוק, בין יומו, לבין זקן, בין 90, זה גוף שונה, לא? אבל זה עדיין אנחנו רואים אותו כאותו אדם. למה? יש, יש שם מישהו, אמיר, יש רעשי רגע, אז אני משתיק, אם אתה רוצה לדבר, תפתח. יש מישהו, אני, שנשאר בכל השינויים, ולא רק נשאר, הוא גם עד. אם אני לא הייתי מעבר לגוף, אם אני הייתי הגוף, לא הייתי יכול להיות עד לשינויים שלו. חייב להיות איזשהו בסיס קבוע שעליו יקרו שינויים. כי אם הכל היה משתנה, לא הייתי זוכר אפילו אולי שהייתי ילד. רק בגלל שהיו תמונות והיו אומרים לי, הייתי יודע, אבל אחרת, איך הייתי חושב? כי אני אשתנה, אבל זה לא, בגלל שזה לא אני שמשתנה, אלא הגוף שמשתנה, זה משתמע שיש אותי ויש את הגוף. אבל בגלל, וזאת הנקודה שהבאגבד גיטה, זאת הנקודה הסמויה שהבאגבד גיטה נוגעת בה, בגלל אגו, הזדהות עם הגוף, אני חושב שזה אני, וזה אני משתנה.
אבל אם נחשוב פילוסופית, אנחנו נבין שזה לא יכול להיות שזה אני שמשתנה, כי אני חווה את עצמי אותו אחד, ואני זוכר. משמע שיש משהו קבוע למרות כל ההשתנויות. והקבוע הזה, זה אני. ולהתחיל להבין ולהתחבר ולחיות מהמישור הזה, זה יוגה. שלאט לאט הבאגבד גיטה גם תחשוף לא רק מי אני במובן של אני המתבונן הקבוע, אלא גם מי אני, מה אני אוהב, מה אני צריך, מה אני, נכון? כי היום בגוף הזה אני יודע מה אני צריך, אני יודע מה אני אוהב ולא אוהב, אני יודע מי החברים שלי ומי לא, אני יודע לאן אני שייך ולאן, אני יודע מה, אני יודע הכל, אבל מי אני כשאני לא הגוף הזה, שאוהב דברים מסוימים, שמתחבר למקומות מסוימים ולא לאחרים, אז מי אני מעבר? אז, אז קודם כל, קרישנה מתחיל באמת הכי הכי בסיסית והכי פשוטה מבחינתו, שבשבילנו זה כבר איזושהי קפיצת מדרגה ופחות או יותר איפה שכל הכתבים כמעט בעולם מפסיקים, רק בלדבר על איזשהו להיות טוב או טובות או מוסריות מאוד מאוד גבוהה או, או עזרה לזולת מאוד גבוהה. קרישנה ישר חותך את כל הטיעונים המוסריים האלה ואומר כל זה, כל הטיעונים שנתת המוסריים האלה הם בכלל לא תקפים כי שכחת את האמת ואת המרכז והבסיס של הכל. אתה לא הגוף הזה. וכל הערכים המוסריים שהם על בסיס הגוף הזה ועל בסיס הראייה החומרית המאוד מוגבלת שלך לגבי מי אויב ומי ידיד, זה הכל מאוד מאוד יחסי, זמני ולא מחובר עדיין למהות האמיתית העמוקה. ליטה כתבה פה משהו כמו הגל והאוקיינוס, הגל אחד עם האוקיינוס, חלק ממנו, וכל אחד מהם במופע נפרד שלו, שונה, ובו זמנית יש לגל את התכונות של האוקיינוס. כן. הדוגמה שנותנים ביוגה היא שטיפה בתוך האוקיינוס, יש לה את אותה איכות עם כל האוקיינוס, אבל אין בה את העוצמה ואת הכמות ואת המגוון שיש באוקיינוס. אז נאמר שהאמת המוחלטת, העליון, האחד, אלוהים, הוא כמו האוקיינוס, שהכל נמצא בתוכו והכל שלו, והוא הוא, הוא, הוא בכמות הוא יותר מכולם. אבל אנחנו כן דומים לו ואחד איתו במובן שאנחנו מאותה איכות כמו שלו. כמו שלו יש את אותה כמות מלח, כמו שלאוקיינוס יש את אותו אחוז מלחים כמו שיש בכל טיפה, ככה יש את אותו איכויות רוחניות בעליון כמו שיש בנו, שזה אהבה וחופש בחירה וחמלה וצניעות וכו' וכו' וכו'. אבל הערכים אמיתיים של הנשמה שהם נצחיות, אה, מודעות ואהבה, זה המונחים. אז זה בהקשר לדוגמה פה שניתנה לאוקיינוס והגל. אז קרישנה כאן מתחיל, והוא מתחיל בידע הבסיסי ביותר. הוא אומר, אני, מעולם לא היה זמן שבו אני לא הייתי, גם לא אתה וגם כל המלכים הללו. ולכן כל המילים היפות האלה שאתה מדבר, הם בסך הכל מילות טיפשים, הוא אומר לו. כי החכם לא מקונן על החיים ולא על המוות, כי הוא רואה את מה שמעבר לגוף, הוא רואה את הנשמה, והוא מבין מה טוב לה, שזה ידע שמאוד מאוד מאוד חסר בתרבות שלנו היום. אם מישהו בכלל יודע להגיד שהוא נשמה ולא הגוף, ואם באיזושהי רמה הוא מנסה לחיות על פי זה, הוא לא כל כך יודע מה טוב לנשמה ומה טוב לגוף. כי הרבה פעמים, כמו שקורה כאן לארג'ונה, אנחנו מערבבים בין השניים. והבאגבד גיטה בדיוק, או לא רק, אבל חלק גדול ממנה עוסק בלתת לנו את הכלים, את הידע ואת הכלים להפריד בין ה- בין הטוב הגופני לבין הטוב הנשמתי. מה טוב לי ומה טוב לגוף. לא כדי שנפסיק לאכול ולשתות ולעשות כל מה שהגוף הזה צריך, אלא כדי שנדע
מה צריך, איזה דלק צריך לתת לרכב, ואיזה אוכל אני צריך לקבל, מה מזין אותי ומה מזין את הרכב, ושאפילו אם אני אזין את כל מה שהגוף, אני אתן לגוף, יענה על כל הצרכים שלו, יספק את כל הצרכים שלו מכל הבחינות, גוף ונפש, אני אתן לו את כל התנאים הכי מושלמים, עדיין הבן אדם לא יישאר מסופק, כי הוא לא קיבל את ההזנה שלו, הוא, הנשמה, לא קיבלה את ההזנה שלה. ולכן בגלל שהוא לא קיבל את ההזנה שלו, הוא יישאר לא מסופק. למרות שאפשר לספק את כל התנאים החומריים, הנפשיים, הגופניים, מה שזה לא יהיה. עדיין בן אדם יישאר לא מסופק. אלה ההנחות או ההתחלה, הנחות יסוד או ההתחלה של הבאגavad גיטה. אז קרישנה אומר כאן שהחכם לא מקונן על החי, גם לא על המת, הוא רואה את המסע של הנשמה, הוא מבין מה באמת לטובתה, והוא יודע, למשל, שאפילו אם, בוא נחזור לדיון ההיסטורי, שאפילו אם הבנים של דריטרשטרה יהיו מלכים, ובגלל שיש להם הרבה אמביציות חומריות, אז הם יהפכו את הכלכלה למשגשגת, והם יביאו הרבה עושר, והם יפתחו אולי כל מיני אמצעי נוחות מאוד נפלאים. נשמע לכם מוכר? מישהו מכיר את זה מהעולם שלנו? אפילו אם יפתחו את כל השפע החומרי שאפשר, זה עדיין, אם הם לא ידעו מה מזין את הנשמה ומה התרבות הנכונה לאפשר בצמיחה רוחנית, אז זה לא יעזור, לא רק שזה לא יעזור, זה גם ידרדר אנשים יותר ויותר לאמון הזה, שהאושר שלהם מגיע מחומר, האושר שלהם מגיע, שהתפיסות הגופניות שלהם הן אמיתיות, זה באמת מי שהם. התרבות שדריטרשטרה, הבנים של דריטרשטרה היו מביאים, היא הייתה, אפילו אם היא הייתה חיצונית, נראית הכי פנטסטית בעולם והכי טובה לאנשים, למעשה היא הייתה מדרדרת אותם תודעתית, היא הייתה מדרדרת, מעכבת, חוסמת את הדרך הרוחנית שלהם, ולכן זה היה לרעת העולם. ואז הוא אומר לו, מי שרואה ככה עד הנשמה, הוא לא מקונן על חיים ומוות, הוא מקונן על הנשמה, שהיא, למרות שהיא חיה, היא לא יכולה לעשות תרגול רוחני, אלא הפוך, היא יותר ויותר מידרדרת לתודעות חשוכות יותר ויותר, לתודעות יותר ויותר מכוסות, יותר ויותר מכוסות, הכוונה שזה מכסה את התודעה שלנו מהאמת האמיתית. אז אנשים כאלה ייכנסו לחושך תודעתי כל כך גדול לגבי האמת, לגבי המציאות, לגבי הטוב העליון, לגבי המזון האמיתי שלהם, שעל זה הוא מקונן החכם. הוא מקונן על זה שמתפתחת לתת שלטון לאנשים שיפתחו תרבות שהיא חשוכה מבחינה רוחנית, שהיא מעכבת חיים רוחניים, צמיחה רוחנית. אז הוא לא מקונן על החיים, כמובן שאם החכם יכול, אז הוא אף פעם לא יהרוג, כאילו אם הוא יכול להציל חיים של מישהו, הוא תמיד יעשה את זה, כי זה, לאף אחד לא נעים למות, זה לא נעים שהגוף, אפילו אם אני לא הגוף הזה, זה לא נעים, זה לא משהו שאנחנו רוצים להעביר מישהו, אבל הוא מקונן על תרבות שמאפשרת ומעודדת צמיחה רוחנית, או לא. הוא שמח שיש תרבות שמעודדת צמיחה רוחנית, והוא מקונן שיש תרבות שלא מאפשרת צמיחה רוחנית. וזה מה שקרישנה כאן אומר לו, הוא לא מקונן על החי, גם לא על המת. הוא לא מתעסק במה קורה לגוף, הוא מתעסק קודם כל במה הטוב של הנשמה. וכמובן שבגלל שכולנו ברמה כזאת או אחרת מזוהים עם הגוף, ועדיין מאוד מאוד צריכים לענות ולספק כל מיני צרכים שלו, לא רק את הצרכים הכי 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 בסיסיים של מינימום אוכל, מים ואיזושהי, לא רק את הצרכים הבסיסיים האלה, אלא כולנו צריכים הרבה יותר מהצרכים הבסיסיים האלה, כי אנחנו עדיין יש לנו, כל אחד ברמה שלו, אמונות לאושר חומרי. אני זקוק לעמדה הזאת, אני זקוק לעבודה הזאת, אני זקוק לבן בת זוג הזאת, אני זקוק לבגדים האלה, אני זקוק לסגנון בית הזה, אני זקוק להערכה הזאת מהציבור, אני זקוק, כל אחד יש לו כל כך הרבה אמונות למה הוא זקוק ולא יכול בלי זה,
שכמובן שכשאנחנו מדברים על תרבות שמאפשרת צמיחה רוחנית, היא לוקחת בחשבון את כל הצרכים החומריים של האנשים, אבל היא מנסה לענות עליהם בצורה שתמיד תשים במרכז את הצמיחה את הצמיחה הרוחנית שלנו, את החזרה לטבע הרוחני שלנו, את ההיזכרות המלאה, שזה בעצם הצמיחה הרוחנית, יותר ויותר לעזוב את האמונות, את העוגנים החומריים, ויותר ויותר להיזכר ולחיות באמת, לא רק לדבר מילים יפות בראש, או לדבר עם הפה כל מיני מילים יפות, אלא באמת לחיות מתוך הטעם הפנימי הזה, החוויה העמוקה הזאת, שמה באמת אני צריך, ובאמת לחיות, שזה מזין אותי. החוויות הרוחניות האלה, שכמובן בהמשך אנחנו יותר ויותר נפרט מה זה ממש אומר, מה זה ההזנה הרוחנית הזאת באמת, מה אנחנו באמת צריכים. אז יותר ויותר, אז על זה פסוק הראשון, החכם אינו מקונן על החי, גם לא על המת. ואז הוא מסביר, מעולם לא היה זמן שלא היית, שבו אני לא הייתי, גם לא אתה, גם כל המלאכים הללו, גם בעתיד לא יחדל איש מאיתנו להיות. ואז הפסוק הבא שהוא נותן עוד פעם את הדוגמה המאוד יפה הזאת, כשם שהנשמה שבגוף ממשיכה ועוברת בגוף זה מילדות לבחרות ולזקנה, כך היא עוברת לגוף אחר עם המוות. החכם אינו מתבלבל משינוי שכזה. אוקיי, אז עד כאן ההסברים שלי להיום. נשאר לנו עוד כמה דקות, אה, השארתי כמה דקות אם מישהו רוצה לשאול שאלות, תודה ליזה, אם מישהו רוצה לשאול שאלות, להבהיר, לענות, להוסיף, ואחרת אנחנו יכולים לסיים, אבל השארתי את הזמן הזה אם מישהו ירצה לשאול. גם שאלות אה, של מתחילים. גם השאלות הכי בסיסיות, או הכי... מה חשיבות השאלה בפילוסופיה היוגית? לא הבנתי, סליחה, לא הצלחתי להבין את השאלה שלך. מה חשיבות השאלה בפילוסופיה של היוגה? אני לא כזה מבין מה אתה אומר. עוד שנייה אני אענה אביב. לא כזה הבנתי מה אתה אומר, יאללה, מה זה אומר, מה חשיבות השאלה? מה השאלה נותנת בהתקדמות הרוחנית של ההולך שאלה? בדרך? כן, פשוט השאלה. שאלה? אתה לא מדבר על שאלה ספציפית, אתה מדבר פשוט על יכולת לשאול. השאלה היא, אם זאת שאלה רוחנית או חומרית, או בוא ניקח את זה לכיוון אחר. ה- ה- הפסוק הראשון בוודנטה סוטרה, שזה אומר, שזה הטקסט, איך נסביר את זה? זה הטקסט לא המרכזי, כי הבאגבד גיטה היא יותר מרכזית לדעתי, אבל הוודנטה סוטרה זה הטקסט שמסכם, הטקסט הראשון שסיכם את כל ספרות היוגה האדירה ב, ב, בסוטרות, ב, מה המילים? שכחתי מה המילה, ב- בעברית זה פסוקים. בקודים. מה? לא, בעברית זה פסוקים בקודים. הסופר. כן, לא, אבל אני מדבר, לא, האמת היא שבתרגום ישיר, העניין, המילה סוטרה היא יותר באה להגיד קודים. סוטרה זה חוט, זה פירוש המילה Mm. המילולי סוטרה, זה חוט. מה זה אומר שזה חוט? זה אומר שהם כמו, מה, איך נגיד את זה במקום אחרת? קוד, יש איזה מילה, אבל היא ברחה לי עכשיו. אבל הפוריזם, אתה חילקת מהתחילה, נכון? דיברנו על, שאלת שאלה אם לעשות מדיטציה או לעשות את החובות. על זה אתה מדבר? אז על השאלה החלטנו עכשיו, הספציפית בוא, הזאת? עכשיו, כן, אז החלטנו עכשיו, כן, בוא, ללכת לעשות את המחויבות. עכשיו כאן צריך להיות עוד שאלה, או ללכת עד הסוף, בלי שום שאלות. אה. לא, לשאול שאלות זה מאוד חשוב, זה מראה על אינטליגנציה. עד רמה מסוימת. רמה מסוימת זה כבר מתחיל פשוט לעכב אותנו. כי להטיל ספק כל הזמן זה פנאטיות אחת, ולא להטיל ספק אף פעם זה פנאטיות אחרת. אז אנחנו צריכים למצוא איזשהו מקום מאוזן של להטיל ספק
עד רמה מסוימת, ובאיזשהו שלב אם אתה מטיל ספק במישהו, במשהו, זה כבר לא הגיוני, זה כבר לא אינטליגנטי. אז אנחנו צריכים להיות אינטליגנטים ולראות מתי זה נכון להטיל ספק, ומתי כבר מספיק ביססתי את האמון שלי במישהו או במשהו שכבר לא צריך לשאול עוד שאלות, וזה כבר מראה על חוסר אינטליגנציה להמשיך לפקפק. בסדר? בסדר, יש כאן מונח של היוגה שאני מכיר, שזה כאן ועכשיו. Mhm. אז זה לא של היוגה, איפה, זה של בודהיזם. אה, בודהיזם? זה לא של היוגה, זה של בודהיזם. אז אולי תגיד לי מה ההבדל בין בודהיזם ליוגה ובין, נו, בין קרישנה לבין בודה, ולפי, יש עוד כמה, נכון? עכשיו כרגע פשוט נפל אין לי, סוף. נכון. וואי, זו שאלה גדולה, אז אני לא יודע כמה אני יכול להיכנס לעומק שלה, אבל אני אגיד את זה, אה, ואולי אפשר בשיעור הבא להמשיך לדבר על זה, אין לי בעיה. אבל כרגע אני יכול להגיד ככה, שיבה, שיוגה, יש שיבה, נכון? הלו, בר שומע אותי? אותי לא שומעים. שומעים אותי? אותך אני שומע, את בר לא. סליחה, התנתק לי. עד איפה כן, שמעתם? לא שמענו כלום, כלום לא שמענו. מה זה כלום? עד איפה שמעתם? לא, מה? שאלתי אותך מה ההבדל בין האלים, בין בודה לקרישנה, ויש ואז גם לא שמעתם כלום, שיבה. אוקיי, אוקיי. אז אביב כתב פה איזה הערה, אני עוד רגע אתייחס אליה, אבל אמ, היוגה היא מדברת על נצחיות הנשמה, היא מדברת על חיבור הנשמה לאלוהים, היא מדברת על אינדיבידואליות, היא מדברת על אה, חיבור פנימה ועל מציאות נצחית. הבודהיזם בהקשר הזה, אני לא יודע אם שמעתם אפילו אם אמרתי את זה מקודם, אבל בודהיזם יש אה, יש הרבה זרמים, שכל אחד מהם לפעמים אומר גם דברים שונים, אבל הבודהיזם שרוב האנשים מכירים ושלרוב אנחנו מדברים עליו במערב, זה הבודהיזם שאומר ווידיזם, שהוא אומר אה, באמת אין כלום, הכל זה ריק, זה באמת לא קיים. וכשאנחנו נגיע לתובנה הזאת, שאני לא קיים, העולם הזה לא קיים, ואין איזשהו גן עדן מעבר או שום דבר מעבר, אז אני אבין ש... אמ, אני אבין את המציאות ואני אוכל להיפטר מסבל, כי בודה אמר, כמובן שאחר כך פירשו אותו בצורה אה, לא כל כך נכונה ומדויקת, אבל הוא אמר, הסבל נגרם בגלל שיש לך תשוקות חומריות, תפסיק את התשוקות החומריות, מאוד בקצרה אני אומר, ואתה תפסיק את הסבל. אז בודהיזם חותר לאיזושהי שלווה, הפסקה. יוגה חותרת לחיים, היא חותרת לאהבה, להתעוררות לטבע האהבה הנצחי. במובן הזה הם די הפכים, כי אחד מבטל את השני. בודהיזם אומר שאנחנו בעצם זה לא קיים וכלום לא קיים וגם לא יהיה קיים, ולכן זה מבטל כל אפשרות לאהבה ולאינדיבידואליות של כל אחד מאיתנו. ויוגה אומרת שאנחנו נצחיים מטבע של אהבה, אמנם זה זמני, הגוף הזה, העולם הזה הוא זמני, אבל זה לא שהוא לא מציאותי ולא ממשי, אלא כשאני חושב שאני זה העולם הזה, זה לא ממשי, זה לא אמיתי, ושאני אבין את עצמי הקבוע, ושזה עולם זמני, אני אבין את המציאות נכון, ואני אוכל לחזור לחיים הנצחיים שלי. אז במובן הזה, היוגה והבודהיזם הולכים לכיוונים מאוד שונים. בתרגול היומיומי הם נראים קצת אותו הדבר, כי הם מגיעים מאותו מקום בעולם, גיאוגרפית. אז זה נראה לפעמים דומה, ואם אתה לא מכיר
אם אתה לא מאוד מבוסס בנקודות הפילוסופיות של היוגה ושל הבודהיזם, אז אתה יכול בקלות להתבלבל ולחשוב שזה הכל אותו הדבר. אבל למעשה הם הולכים לשני כיוונים מאוד שונים. אז זה קודם כל לגבי בודהיזם ויוגה. לגבי יוגה והינדואיזם, שקראת לזה שיבה וכל האלים האלה, אז יוגה והינדואיזם זה גם, הינדואיזם זה בעצם איזשהו מהלך של ויבקננדה סוואמי, שבשלב מסוים הוא, הוא לא היה מוכן יותר לעמוד ההשפלה שהתרבות ההודית עוברת, והוא רצה להראות את הגדולה והערך הגדול של יוגה, אבל בגלל שהוא חי בתוך תרבות כבר בהודו, שבה האנגלים מלכו, והוא רצה להוכיח את עצמו ואת הגדולה של הודו אל מול המערב, שהגיע מתפיסות מאוד, אה, מאוד, תפיסות רוחניות שהן לא anyway, זה לא מה שאני יכול עכשיו להסביר אותו בצורה עמוקה מספיק, אז אני לא אכנס לזה, אבל המערב הגיע עם תפיסות רוחניות מאוד שונות מהודו, אז ויבקננדה, כשהוא הלך למערב, לארצות הברית, וניסה להסביר מה זה, מה קורה שם בהודו, ולמה התרבות הזאת היא מאוד נעלה, הוא פחות או יותר המציא את ההינדואיזם, שלא היה קיים קודם בצורה הזאת, והוא איגד את כולם ואמר שכולם פחות או יותר עושים את אותו הדבר, והם סוגדים לכל מיני אלים, כי הם בסך הכל נציגים של האמת המוחלטת האחת, האור האינסופי, ולמעשה הוא פחות או יותר ניסה להשוות את מה שהוא שמע בחוגים המיסטיים של כל מיני מערביים שהוא פגש בהודו. אז הוא פחות או יותר הפך את התרבות של יוגה, שהיא תרבות של יחסים אישיים עם אלוהים, שהייתה במשך אלפי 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 שנים ומוסברת בכל הכתבים העתיקים של היוגה. הוא הפך את זה לאיזשהו דת מערבית, שהוא קרא להינדואיזם, עם כל מיני מנהגים וטקסים ודרכים שאולי לא נהוגות במערב, אבל מבחינת המסקנה הפילוסופית הוא לגמרי רידד את כל התרבות היוגה למסקנה שהוא שמע או הבין מהתרבות ההיא. אז מה ההבדל בין יוגה להינדואיזם ומה ההבדל בין יוגה לבודהיזם? אמרתי עכשיו ממש ממש בתמצית, תמצית, תמצית, בלי הרבה היסטוריה וסוציולוגיה ופסיכולוגיה והרבה הרבה מסקנות פילוסופיות שאולי הייתי צריך לבסס לפני, אז אני מתנצל אם פגעתי או חטאתי למישהו, אבל ניסיתי לתת את זה בצורה קצרה ומספיק ברורה, אני מקווה שזה היה בסדר. אביב שאל פה שאלה, אני אנסה לענות עליה לפני שאנחנו מסיימים. איך אפשר להסביר קשר בין נשמות הקרובים זה לזה, מבחינת דם? הווה אומר בני משפחה. סליחה, אביב, אני לא לגמרי הצלחתי להבין את השאלה, אולי אם אתה יכול לדבר זה נחמד, ואם אתה לא יכול אז לכתוב. אפשר להסביר קשר בין נשמות הקרובים זה לזה, מבחינת דם, הווה אומר בני משפחה. אני אנסה נראה לי לדבר, המילה הווה. זהו, בגלל שאני באמצע נסיעה, יש גם את הוידאו. אין בעיה. הכוונה שלי בעצם זה, נגיד בסיפור באגבד גיטה, על ארג'ונה שהוא בעצם איזושהי נשמה שיוצרת קשר עם האל, עם קרישנה, ויש את המשפחה היותר מורחבת שלו שהיא, לא יודע, כאילו יש לו קשר דם איתם, אבל אין לו, מבחינה רוחנית, מה הקשר בין שקרישנה או איזשהו גורם אחר יכול לספר על הקשר הרוחני של הנשמה של ארג'ונה עם המשפחה שלו, או לא, אוקיי, הבנתי. רק שתדע, אם אתה תרצה לשמוע את ההקלטה, אז בהתחלה דיברנו על כל הרקע ההיסטורי, כי נשמע שאתה קצת יודע, אז אולי זה יעניין אותך לשמוע, אבל בתחילת השיעור, כי ראיתי שהצטרפת איפשהו באמצע, אם אני לא טועה, אז הסברנו את כל הרקע ההיסטורי, קצת בקטנה על המעברתא, ואיך זה מגיע לשיחה שהיה באגבד גיטה. ומבחינה אחרת, בעניין הנשמות, ההבנה היא שאם אנחנו קצת מנסים לרדת
להבין את הנקודה הזאת שאני לא הגוף הזה, אז אנחנו יכולים לנסות להתחיל לדמיין ולחשוב, רגע, אז באיזה גוף הייתי קודם? הייתי בישראל או שהייתי באירלנד? הייתי בגוף של בן אדם או שהייתי בגוף של קנגורו? אם אני לא הגוף הזה, אז אני יכול להיות כל גוף, נכון? ומישהו עכשיו אח שלי, כל כך קרוב לי ויקר לי וגדלתי איתו, ואני מרגיש שאנחנו חברים לנצח. איזה גוף הוא היה? גם אז הוא היה לי יקר? אולי הוא היה מהצד השני של הגבול ושנאתי אותו אז? כאילו, אנחנו לא יכולים לדעת בכלל מי זה היה. אז מבחינה נשמתית, אנחנו לא קרובים לאף אחד. מבחינה אחרת, אנחנו קרובים לכולם, כי כולנו מאותה משפחה, כי כולנו הגענו מאותו אחד, אלוהים. כאילו, כולנו התאכבויות ובנים שלו, ובמובן הזה כולנו מאוד מאוד קרובים, וזה מה שאנחנו באמת לומדים כשאנחנו נכנסים עמוק לחיים רוחניים. אבל אם אנחנו רוצים להסתכל על הקשרים החומריים, אנחנו לא קשורים לאף אחד. כי אני לא הגוף הזה, הוא לא הגוף הזה, ואפילו אם אנחנו כבר מאות גלגולים הולכים ביחד, אז מה? אני לא הגוף הזה. זה כאילו זה לא אני רק חושב שזה אני, ואז אני אוהב אותו כי הוא נעים לגוף שלי, אבל ביחד איתו אני שונא מישהו אחר. כאילו זה הכל מין יוצר דברים שמצחיקים כאלה, כשאתה מבין שאני לא הגוף הזה. זה לא באמת משמעותי. זה לא אומר שאנחנו נגד יחסים, או אנחנו רוצים, זה טבעי לאהוב את מי שקרוב אליך, ואת מי שאתה גודל איתו, וכל זה, אבל אם אנחנו רגע מנסים להבין את הנקודה הפילוסופית, אין קרבה בין נשמות במובן הזה. זה לא שמישהו נולד אה, כאח של מישהו או כאבא של מישהו כי יש בהם קרבה נשמתית. זה לא בהכרח. זה קרבה שנוצרה במסגרת של קרמה. קרישנה היא לא קשורה לקרבה שבין הרוחני לנשמות שלהם. פספסתי חלק מהמשפט. השאלה האם הקרבה שנוצרה בין ארג'ונה ובין קרישנה היא לא קשורה לנשמות שלהם, קשורה לגוף שהם נמצאים בו. אוקיי. אז עד עכשיו הסברתי לך קרמה. אין קרבה קרמטית בין נשמתות. כי קרמה תוביל אותי למקום אחד ואותך למקום אחר, ושנינו גם ככה לא הקרמה, זה לא כזה משנה. מהבחינה הזאת אין קשר, ואפילו אם מישהו נולד אבא ואימא, בן בת זוג, אבא ובת, כאילו כל הקשרים המשפחתיים האלה הם לא משנים כל עוד אתה בעולם של קרמה, וזה לא אומר כלום על הנשמה. אבל כשאתה מתחיל תהליך רוחני, יש לזה משמעות. איפה שאתה נולד יש לזה משמעות. זה לא אומר שכל מי שאתה נולד סביבו, יש לך איזשהו קשר מבחינת הזהות הנצחית הרוחנית שלך, אבל כשאתה מתחיל מסע רוחני, אז זה גם הרבה יותר מתבהר לך מי מאלה שאתה נולד לידם, יש לך איתם גם קשר נצחי, ולא רק, אבל זה שלבים מאוד מתקדמים. אבל יש קשרים כמובן בין נשמות ונולדים אחד ליד השני, אבל זה הכל חלק ממה יביא אותי יותר מהר למסקנה הזאת של לחזור לחיים הנצחיים הרוחניים האלה, ושם כבר אני אוכל להיות אולי עם כל הבני משפחה שלי אני אוכל להיות עם כולם. אבל עכשיו מי שאני קרוב אליו זה פחות או יותר מי שיעזור לי להתקדם הכי מהר. ואם עשיתי מסע רוחני כבר בגלגול קודם, עם בן, בת זוג, אבא, אמא, מורה, מה שזה לא יהיה, אז זה יכול מאוד להיות שאני אוולד בגלגול הזה עם האנשים האלה באיזושהי תצורה, כדי שאני אעזור להם והם יעזרו לי להמשיך בתרגול הרוחני. כלומר, נוצר הקשר הזה. אז מהבחינה הזאת אני מקווה שזה עונה. נחמד. אוקיי, אז נראה לי שזה מספיק להיום, ואם יש לכם עוד שאלות, אני מאוד אשמח, אתם יכולים או לשאול אותי אישית, או שפשוט תגיעו לשיעור הבא ונדבר על כל השאלות שיש לכם. אז תודה רבה, היה לי מאוד מעניין ונחמד בחברתכם. אני מקווה שניפגש בשיעור הבא. תודה רבה. ביי.